השבוע מתחיל מאוחר כרגיל, אין לי כוח לקום, אין לי חשק לכלום. יום ראשון דיכאון, יום שני כאן האור, יום שלישי מגמות, רביעי זה אתרוג, וביום חמישי מצב רוח סירים, כי מחר סוף שבוע ואת לומדת שישי. יום שישי את יודעת, יש בעיר מסיבה, אבל את לא חוגגת, כי את בת נמחנה. יום שישי את יודעת, יש בנוח מסיבה, תפילה משותפת וגם הרקדה. אז אני לא מתלוננת, כי שישי הוא שחור, מתחננת לפתור ועומדת בתור, מתעודדת מעט, כי מחר כבר שבת, ובשישי בגבעה יש מלא חניה. מתן ורוחמה זה בכלל לא אישי, אבל בחייאת רבאק שחררו את שישי. יום שישי את יודעת, יש בעיר מסיבה, אבל את לא חוגגת, כי את בת נמחנה. יום שישי את יודעת, יש בנוח מסיבה,